שלום לכולם וברוכים הבאים לעוד פרק בפודקאסט חכם סיני פעם אמר. כאן תוכלו ללמוד כל מה שרציתם לדעת על רפואה סינית ולא היה לכם את מי לשאול. אני אלעד יצחקוב, מטפל ברפואה סינית ויפנית, והיום אנחנו מתחילים לסבך את העניינים. מה חשבתם? שקצת יין ויאנג וחמשת האלמנטים, קצת תהליכי ייצור וזהו? אז תתפלו, אנחנו ממש על השפיץ של הפילוסופיה, והיום אנחנו נכנסים לרובד נוסף ומרתק שנקרא 6 סוגי האקלים. אז בואו ניקח נשימה עמוקה ונתחיל. סיכום עד עכשיו. התחלנו את סיפורנו בספרה אחת. בדאו, בשלם הגדול והאחד שכולנו חלק ממנו. המשכנו לספרה 2 עם יין ויאנג והניגודיות בין הדברים. המשכנו ל3, 3 האוצרות, חלוקה של 3 רמות, שמיים, ארץ ואדם, 3 המחממים באדם, 3 התפקודים האנרגטיים של צ'י, שן וג'ינג. בספרה 4 התחילה התנועה, התרחבות, שיאי התרחבות, התכנסות ושיאי התכנסות, 4 עונות, אבל היה חסר לנו משהו שמאפשר לכל אלו להתקיים, לכן התחלנו לדבר על האלמנטים, על התנועות הגדולות בשמיים שיצרו 5 תדרים שונים שמשפיעים על האדם, כל אלמנט הוא ניואנס אחר של אותו צ'י עצום שמקיף אותנו וקיים בכל דבר. שייכנו לכל אלמנט מאפיינים שונים בטבע ובגוף האדם, כמו איבר יין ואיבר יאנג. דיברנו על מאפיינים נוספים של כל אחד מהם בהרחבה, הסברנו את תהליכי הייצור של החומרים החיוניים בגוף האדם, ואני חושב שאנחנו נמצאים היום ברמה די גבוהה של הבנה של הפילוסופיה הסינית. אז למה שלא נעמיק עוד קצת? כשדיברנו על 3 האוצרות, אמרתי שהאדם נמצא בין השמיים לארץ. כלומר, הוא מושפע מהשמיים ומהארץ כל הזמן. הכוחות שפועלים מהשמיים הם האלמנטים, מהתנועה הגדולה של הכוכבים, ויש להם ביטוי על כדור הארץ ועל גוף האדם. הפעם נדבר על רובד נוסף, הרובד של הארץ וההשפעה שלו על גוף האדם. זהו בעצם הרובד של האקלים וההשפעה שלו על האדם, או במילים אחרות, אנחנו ממשיכים מ5 ל6. הספרה 6 מייצגת את התנועה על כדור הארץ. 6 סוגי אקלים שונים. כמו שדיברנו על 5 סוגי תדרים שונים שמהם נוצרו האלמנטים, האקלים על כדור הארץ נוצר מ6 סוגי אקלים שונים. אז מה הם סוגי האקלים? רוח, חום קיץ, אש, לחות, יובש וקור. נשמע הגיוני, לא? כל אקלים משוייך לתאריכים מסוימים וזה נראה פחות או יותר ככה. פברואר-מרץ רוח, אפריל-מאי אש, יוני-יולי חום קיץ, אוגוסט-ספטמבר לחות, אוקטובר-נובמבר יובש ודצמבר-ינואר קור. החלוקה ל6 סוגי אקלים שונים לא בדיוק חופפת את 4 העונות ועונות המעבר שציינו ב5 האלמנטים, אבל הם מאוד קרובים. מי שזה ממש מעניין אותו יכול לקרוא על זה לעומק בספרו של ניצן אורן, התנועה המעגלית בטבע, שם הוא מסביר בדיוק את נושא עונות השנה בהקשר של אקלים על כדור הארץ, אל מול תנועת כדור הארץ והשמש, מאוד מעניין. אנחנו נתחיל לדבר על האקלים מהנקודה שאנחנו תמיד מתחילים בה ברפואה הסינית, האביב. האביב לפי הפילוסופיה הסינית הוא איפשהו בין ה-21 לראשון לבין ה-5 לשני, וזה משתנה בגלל שלוח השנה הסיני הוא לוח שנה ירחי ושמשי. ולכן הוא משתנה משנה לשנה במעגליות של 60 שנה. לוח השנה הסיני הוא נושא מאוד מעניין, אבל מורכב מדי. מה גם שזה לא קשור לתחום ההתמחות שלי, אלא קשור יותר לתחום האסטרולוגיה הסינית, ואני פשוט לא מתמצא בזה מספיק. נחזור לאקלים. 6 סוגי האקלים הם בעצם תיאור של תנועת היאנג בטבע. מהו אותו יאנג בטבע שמשפיע על האקלים? השמש כמובן. החלוקה היא לפי איפה וכמה יאנג ויין יש בטבע כמובן, והסינים נתנו לכל מצב שם שמתאר אותו. האביב שמתחיל מביא איתו את האקלים רוח. האקלים הזה נקרא גם ז'וויין, שהמשמעות המילולית היא המיצוי של היין. איזה יין? היין של החורף כמובן. ובעצם העונה הזו מסמלת את תחילת סופו של הקור ותחילת התנועה. אז האם מדובר בשיא התנועה של האביב? ממש לא. זו ממש תחילת התנועה של האביב, כשעדיין לא הכל פורח ומשגשג בטבע.
האקלים רוח מסמל את ההתעוררות של הטבע מסביב, מתחילים לשמוע את רחש החרקים שמתעוררים, פעולת ההאבקה קריטית לפריחה ולגדילה של העצים והפרחים, וכדי שהיא תתרחש צריך גם רוח. כאן מופיעה התנועה של היאנג שנובע מתוך האין. אחרי החורף והקור היאנג מתעורר ומגיע. התנועה הזו מגיעה כאילו בהפתעה, כמו רוח שמגיעה בפתאומיות מבלי שאפשר לצפות אותה. התנועה הזו מצביעה על תחילת גדילתו של היאנג, של האקלים חום או אש, והשלב הבא הוא שהיין קטן עוד יותר והיאנג גדל עוד יותר. אנחנו קוראים לאקלים הזה שאו יין, שזה היין הקטן, שמסמל את התקופה של אפריל ומאי. יש כאן תנועה של פריחה וסגסוג, של חום, הכל פורח ונעים, זאת עונה מאוד נעימה בארץ, והחום הולך וגדל בהדרגה לאט לאט, עד שמגיע לשיא ביוני-יולי במה שנקרא שאו יאנג, היאנג הקטן או המפוזר. זה מצב שבו יש עלייה של החום היאנגי עוד ועוד ועוד, עד לרמה כזו שהוא מפוזר לכל עבר. אתם מכירים את התקופה הזאת בארץ, ממש כיף חיים פה. האקלים הזה נקרא חום קיץ, וכפי שאתם שמים לב, הוא גם מייצג חום ואש מסוימים. החום קיץ שונה מהחום של אפריל-מאי. זוהי האש שדיברנו עליה באלמנט המים, אבל ניכנס לזה עוד בהמשך. מכיוון שהחום היאנגי של השאו יאנג מפוזר לכל עבר, המים על כדור הארץ מתאדים ונוצרת לחות. הלחות לאט לאט צריכה לאסוף, לכנס ולהוריד את החום המפוזר. זהו האקלים שנקרא תאיין, היין הגדול בסינית. היין הגדול מסמל את הכוח היני שצריך כדי לאסוף ולהכיל את היאנג. הלחות הזו לאט לאט מכבידה על החום ומורידה אותו מטה. זה האקלים הכי כבד במרכאות. זה השלב של אוגוסט-ספטמבר, וכמו שכולנו מכירים, בהתחלה זה פשוט סיוט. חום ולחות מעורבבים ביחד באופן כמעט בלתי נסבל, עד שבהדרגה מתחיל להתקרר, וכשמגיעים לפלוס מינוס אוקטובר-נובמבר, הכבדות של הלחות מנצחת את החום, הלחות נספגת באדמה, ונוצר אקלים יובש. היובש הזה נקרא יאנג מינג, או היאנג הבוהק. זוהי תקופה יבשה שבה הלחות שקעה, והיאנג לאט לאט נכנס פנימה. האוויר מתקרר סביבנו. כשהיאנג הולך ונכנס פנימה הוא בעצם מתאסף במקום אחד, מתחת לאדמה. נוצר מצב שבו האקלים מעל פני הקרקע הוא קר, ומתחת לפני הקרקע נמצאת כל התנועה היאנגית. האקלים הזה נקרא תאי יאנג או היאנג הגדול, כלומר היאנג מרוכז כולו במקום אחד. זוהי התקופה של דצמבר-ינואר פחות או יותר, וככה חלפה לשנה עם 6 סוגי אקלים שונים. אז עכשיו חלקכם בטח אומרים, אלעד, תגיד, למה זה משנה בעצם? ומה זה כל השמות הסינים האלה? ובכללי, למה לסבך הכל? אז קודם כל אתם צודקים, זה סיני, ואני מבין שזה מתחיל להיות מורכב ומסובך, אבל זה גם הגיוני ומדויק ומפתיע ומרגש אפילו. אז כדי להקל עליכם, אני שוב מזמין אתכם להיכנס לקבוצה של חכם סיני פעם אמר בפייסבוק, שם מוסיף תרשים של האקלים שיעזור לכם לעשות סדר בראש. זה אומנם קצת שונה מאיך שאנחנו מבינים את ההתנהלות של העולם, אבל בסופו של דבר הכל מאוד הגיוני. 6 סוגי האקלים האלו הם אקלים שאנחנו מכירים וחשים במהלך השנה. דבר נוסף הוא שאומנם אני מחלק את האקלים באופן שרירותי לפי תאריכים וחודשים, אבל החלוקה לא מוחלטת. האביב למשל מאופיין ברוח, אבל זה לא אומר שאין בו ימים של חום או ימים של קור. זה רק מסמל תנועה מסוימת. תנועה שהטבע פועל לכיוון שלה, כמו מצפן שתמיד מצביע על הצפון. ככה הרוח קשורה לתחילת האביב ותחילת הפריחה. חשוב לזכור שהפילוסופיה הזאת מאוד אינטואיטיבית ופשוטה, פשוט בשפה שונה. כשנכנסים לשלב הטיפולי היא הרבה יותר מובנית ומסודרת, ובאופן כללי אין מבחן בסוף הפודקאסט, אני מבטיח. אז בואו נסכם מה שהיה לנו עד עכשיו. פברואר-מרץ, רוח, ז'וויין, סוף היין. אפריל-מאי, אש, שאו יין, היין הקטן. יוני-יולי, חום קיץ, שאו יאנג, היאנג הקטן. אוגוסט-ספטמבר, לחות, תאיין, היין הגדול. אוקטובר-נובמבר, יובש, יאנג מינג, היאנג הבוהק. דצמבר-ינואר, קור, תאי יאנג, היאנג הגדול. אז מה עושים עם המידע הזה? למה חשוב להיות מודעים לאקלים החיצוני? זוכרים שדיברנו על החיבור
שהאדם הוא חלק מהטבע. עכשיו אתם מבינים מהם הכוחות שפועלים על האדם. שני כוחות גדולים. האחד הם השמיים, שמסמלים את התנועה של 5 האלמנטים. הם מתבטאים בגוף בצורה של האיברים שלנו. 5 איברים יין, שמכילים ומייצגים את התנועה של האלמנט בגוף האדם. מהצד השני נמצא כדור הארץ והאקלים שלו, שגם הם משפיעים על האדם וגם להם יש ביטוי בגוף האדם בצורה שנקראת ערוצי אנרגיה או מרידיאנים. כלומר לכל מערכת אקלים כזאת, ז'וויין, שאוין, שאו יאנג, טאיין, יאנג מינג, טאי יאנג, יש ביטוי בגוף. כמו שכבר הבנתם ב5 האלמנטים, הביטוי הוא לא אחד לאחד, אלא מבטא רעיון, תפיסה, אנרגטיקה. אין מוחלט, יש המון ניואנסים. החיבור שלנו לטבע מושפע מהשמיים ומהארץ. כל אחד מהם נותן את הביטוי שלו, והתפקיד שלי בקליניקה הוא להבין האם ההשפעה כאן היא מהשמיים, האם יש פגיעה באיברים, או האם ההשפעה כאן היא מהארץ, כלומר האם הפגיעה היא ב6 המערכות, כלומר במערכת המרידיאנית. שתי המערכות הגדולות שהאדם נמצא ביניהן עובדות במקביל, ומשפיעות אחת על השנייה, כמו שהרמות של השן, צ'י וג'ינג קשורות ומשפיעות אחת על השנייה. הרובד של 6 סוגי האקלים והמרידיאנים יכול להשפיע על רובד האיברים ולהפך. אבל מה הם בעצם אותן 6 מערכות? ממה הן מורכבות בגוף? בואו נלמד. כשמדברים על רפואה סינית, מהר מאוד השיחה עוברת לצ'י, ואז לאנרגיות, ואז יש את אלו שמאוד מאמינים, ואת אלה שאומרים שזה שטויות. אני מקווה שאחרי ששמעתם את הפודקאסט עד עכשיו, אתם מבינים שמרכיב האמונה כאן הוא זניח. מדובר בתפיסה וגישה שמאוד מזכירה פיזיקה מודרנית, יותר מאשר רפואה מודרנית. יש כאן פילוסופיה שמסבירה תופעות בטבע ובגוף האדם במילים, תיאורים ותנועות, ופחות בכימיה וביולוגיה של הגוף הפיזי. זה לא אומר שהסינים לא ידעו אנטומיה, להפך. יש היום עדויות להבנה של מערכת הדם והעצבים מלפני כמה אלפי שנים שלא מביישת את המדע היום, אבל הסינים הקדמונים בחרו להסתכל על משהו אחר. הם חשבו שיש משהו אחר שיכול להשפיע על הבריאות שלנו. משהו שלא רואים אותו בעיניים, אבל מבחינים בהשפעה שלו על הסביבה ועל הגוף. כשהעננים זזים בשמיים או שהעצים זזים ביער, אנחנו מבינים שיש גורם כלשהו שמזיז אותם. ככה הסינים חושבים על הדבר הנוסף שמזיז ומשנה תהליכים בגוף. הגורם הזה במילה אחת הוא צ'י. ככל שנכנסנו יותר לעומק של המושג, הבנו שהצ'י יכול להיות מחולק להרבה רמות. לאין ויאנג, לשלושת האוצרות, ל4 העונות, ל5 האלמנטים, ועכשיו אנחנו לומדים את 6 סוגי האקלים. בכל פעם נתנו לו ביטוי פיזי אחר וניואנסים שונים. הביטוי הפיזי של 6 סוגי האקלים הוא דרך 6 מערכות שזורמות בגוף האדם. כל מערכת כזו מורכבת מצמד מרידיאנים או ערוצים שבהם זורם צ'י. אני באופן אישי מעדיף את השימוש במילה ערוצים במקום מרידיאנים, אבל זה לא באמת משנה, זאת אותה משמעות. הערוצים האלו הם כמו רשת תלת-ממדית. הם זורמים בגוף בכל הרבדים והממדים, ברובד החיצוני ביותר, בין האור והשרירים השטחיים. הם זורמים ברמה העמוקה ביותר, בשרירי הליבה והשלד. הם זורמים מהאור לכיוון האיברים פנימה, ומהאיברים פנימה לכיוון האור. התנועה הזו מתרחשת כל הזמן, כל יום וכל שנייה. זאת מערכת שלמה שמאזנת את עצמה, ותפקידה להזין ולהזרים את הצ'י בגוף. זרימה חלקה שווה בריאות. זרימה לא חלקה מתבטאת בחולי. חולי לא במובן של שפעת או כבד שומני. חולי ברפואה סינית הוא כל דבר שיצא מאיזון. וזה שכרגע אנחנו לא מצליחים לראות את היציאה מהאיזון, זה בגלל שלא למדנו איך. זאת מערכת מאוד מורכבת, אבל יש לה כללים וחוקים כמו כל מערכת. וכל יציאה מאיזון תתבטא בסימנים וסימפטומים מסוימים, גם אם הם מאוד מינוריים. נרחיב על התנועה המרידיאנית לפרטי פרטים בפרק הבא, אבל כרגע אני רוצה להתרכז במערכות ובתפקיד שלהן בגוף. כשדיברנו על האקלים החיצוני, חילקנו אותו ל6. רוח, אש, חום קיץ, לחות, יובש וקור. כשאני אומר שהמערכות האלו משפיעות על הגוף, אני לא מתכוון לרמה שרוח חיצונית משפיעה על המערכת שאחראית לרוח. זה לא עובד ככה. הכוונה היא שהרוח מסמלת תנועה מסוימת.
ומי שאחראי על התנועה הזאת בגוף היא אותה מערכת שנקראת ז'וויין. אז עכשיו נדבר על המערכות ועל התפקיד שלהן בגוף במצבים תקינים, וגם נסביר בהמשך הקשרים בין תפקודי האיברים שלמדנו באלמנטים למערכות. הרמה תהיה יחסית פשוטה, ובהמשך הדרך נעמיק בה יותר ויותר. בואו נתחיל. החלוקה הראשונית שאנחנו עושים בששת המערכות היא לפי מערכות אין ויאנג כמובן. יש לנו 3 מערכות יאנגיות ו3 מערכות ייניות. כל מערכת כזו מכילה בתוכה הרבה מרכיבים, ערוצי אנרגיה, תפקודים שונים בגוף, איברים ועוד. כשאני אומר שמערכת ספציפית היא יאנגית, זה אומר שהיא מורכבת משני ערוצי אנרגיה ששניהם יאנגים. אחד זורם ביד והשני זורם ברגל. כשאני אומר שמערכת ספציפית היא יינית, זה אומר שהיא מורכבת משני ערוצי אנרגיה ששניהם יינים. אחד זורם ביד והשני זורם ברגל. ברור? אז אני רוצה להתחיל לדבר הפעם קודם על המערכות היאנגיות ואז על הייניות. מתחילים מהיאנג הגדול, תאי יאנג, שבטבע קשור לאקלים קור. התפקיד של המערכת הזו הוא לשמור על החום היאנגי במקום אחד ולהעביר אותו לכל הגוף. החום היאנגי בגוף מרוכז במינג מן, בדנטיין בסינית או הרה ביפנית, זה אותו אזור בין הכליות שממוקם כשתי אצבעות מתחת לטבור. תפקיד התאי יאנג כמערכת בגוף הוא לקחת את האנרגיה היאנגית ולהעביר אותה, קודם כל לרובד השטחי של האור, אבל גם ישירות לכל איבר ואיבר. כלומר, שאני רוצה בקליניקה להעביר אנרגיה טהורה של המינג מן ישירות לאיבר מסוים, כדי לחזק אותו, אני אשתמש באותה מערכת. יש במערכת הזו כל הזמן תנועה גדולה החוצה של היאנג, ואז כניסה חזרה פנימה, חזרה למינג מן. המערכת הזאת היא שפותחת ומעלה את היאנג החוצה, ומאפשרת לנו לנוע ולהגן על עצמנו מפני פתוגנים חיצוניים. אנחנו מקשרים את השכבה הזו בקליניקה למצבים של חולשה כללית בגוף, התקררויות ואפילו לבעיות אור, כי היא אחראית על רובד האנרגטי והחיצוני של הגוף. המערכת הבאה היא שאו יאנג, היאנג הקטן, שבטבע מקושר לאקלים חום קיץ. גם המערכת הזו קשורה לתנועה של איכות יאנגית מסוימת מהכליות, אבל הפעם התנועה הזו היא של אש ונוזלים. האש היא אש הסר, ובשונה מהמערכת תאי יאנג שפנתה לרובד החיצוני של האור, האש והנוזלים של השאו יאנג מכוונים למערכות הפנימיות יותר בגוף, והם מספקים להם את היואנצ'י, את צ'י המקור, שהם צריכים כדי לתפקד. זוכרים שדיברנו על ייצור הצ'י והדם, ואמרנו שיש צורך ביואנצ'י כדי שהתהליך יקרה? אז מי שמביא את אותו צ'י טהור, זאת המערכת הזאת. ואפילו שבוחנים את המסלול שהיא עושה, אפשר לראות שהיא תחצה את 3 המחממים בגוף, ועולה לראש, המקום שצריך הכי הרבה יאנג טהור כדי לתפקד, כי שם נמצא המוח שלנו. בסופו של התהליך, האש יורדת חזרה לכליות. המערכת הזאת משמשת כמו ציר שמעלה ומוריד את האש והנוזלים בגוף. בקליניקה נראה מצבים של סטרס או חוסר יכולת להירגע מצד אחד, וגם מצבים של דלקות או מחלות דוגרות, כמו הרפס זוסטר למשל. שתי השכבות שדיברנו עליהן הן מאוד יאנגיות, ואחראיות כל אחת לרובד מסוים של יאנג של הכליות. אחת ליאנג ואחת לאש. זה אספקט מאוד דומה, אבל הסברתי קצת על זה שבקליניקה יש לו משמעות אחרת לגמרי, ונעמיק בו בפרק הבא, כשנדבר על ערוצים ספציפיים בתוך כל מערכת. המערכת היאנגית הבאה היא היאנג מינג או היאנג הבוהק, והיא מקושרת לאקלים יובש. התפקיד של היאנג מינג בגוף הוא לאפשר ספיגה, תנועה פנימה לתוך החלקים היינים של המערכת. כלומר, זאת מערכת יאנגית שתפקידה לספוג פנימה ולעצור בתוכה אנרגיה יאנגית, כדי שהגוף בשעת הצורך יוכל ליצור חומרים שונים במערכת כמו צ'י ודם. בדומה לשתי המערכות לפניה, גם היא קשורה לתנועה של יאנג, אבל לא החוצה ולא למעלה ולמטה כמו ציר. התנועה היא פנימה, של סגירה ועצירה. יש חיבור חזק בין המערכת הזו לרובד הסופג של מערכת העיכול ברמה הפיזית, אבל גם לרובד המפנים בתהליך למידה למשל. בקליניקה נראה בעיות שתקועות למעלה ולא מצליחות לרדת ולהיספג, כמו בעיית סינוסים, צרבות, או בעיית ספיגה של מערכת העיכול וחולשה.
המערכת הבאה היא כבר מערכת יינית, והיא התא יין, היין הגדול. המערכת הזו מקושרת לאקלים לחות. התפקיד שלה בגוף הוא לייצר שפע במערכת, כלומר לקחת את הספיגה של היאנג מינג, ובפועל לייצר מזה צ'י ודם ולכלוך. גם כאן התנועה היא של פתיחה, אבל ברובד עמוק יותר, של התאים והממברנות. ליצור לחות שתאפשר תנועה חלקה ברמה הבין-תאית, וליצור צ'י ודם מכל מה שהמערכת הקודמת, היאנג מינג, עצרה בתוכה. אתם שמים לב שהמערכות האלו פועלות הרבה ביחד, היאנג מינג והתא יין, ואתם צודקים בהחלט. מדובר על התפקוד של הקיבה והטחול, ואנחנו נעמיק בזה בהמשך. בקליניקה אנחנו נראה אנשים שיש להם בעיה של עודף נוזלים במערכת מצד אחד, או חוסר בייצור של חומרי בנייה לגוף, כמו צ'י ודם מצד אחר. בהרבה מהמקרים נשלב את הטיפול בשתי המערכות יחד, יאנג מינג ותא יין. אחת תספוג חומרים, והשנייה תייצר שפע. המערכת הבאה היא שאו יין, היין הקטן, שמקושר לאקלים אש. גם המערכת הזו היא ציר תנועה, כמו השכבה היאנגית, שאו יאנג, אלא שהפעם היא מחברת בין האש של הכליות והאש של הלב. ואפשר לומר שהיא אחראית לביסות החום בגוף. כשאני אראה בקליניקה מערכות שחסר להן מרכיב עמוק של תנועה או פעולה, אני אפנה למערכת הזו. היא תכניס למערכת חום ראשוני ובסיסי, ובעצם תאזן את התנועה העמוקה של המערכת. אנחנו נראה בקליניקה מצבים של קור כללי בגוף, או חום למעלה וקור למטה. אני אנסה להסביר את ההבדל בין המערכת הזו, שאו יין, לבין המערכת היאנגית, שאו יאנג, כמו מכשיר חשמלי. בעיה של שאו יין היא בעצם בעיה בהולכת החשמל הראשית. המכשיר לא מחובר לחשמל. זו תקלה מערכתית כללית. המכשיר לא יעבוד עד שלא נכניס אותו לחשמל. בעיה של שאו יאנג היא בעיה ספציפית בתוך המכשיר. אחת הפונקציות של המכשיר לא עובדות, וצריך לטפל בה נקודתית. מקווה שהאנלוגיה הזאת עוזרת להבין את ההבדל בין המערכות, אבל כמובן שנעמיק בזה עוד בהמשך. הרובד האחרון הוא הרובד היני העמוק ביותר, הז'ואין, או כילוי או מיצוי היין, ומקושרת לאקלים רוח. תפקיד המערכת הזו הוא לעצור את הדם בגוף, ולהזרים אותו לכל מקום. הקשר לאקלים רוח מתבטא כאן קודם כל בתפקיד המערכת הזו ליצור תנועה של דם בגוף, כמו רוח שמפיצה את האבקנים ומאפשרת גדילה. התנועה של זרימת הדם היא גם החוצה לקצוות, ידיים ורגליים, וגם פנימה לכיוון הלב. בעיות שנראה בקליניקה יכולות לנוע מקור בקצוות, או מתחושת תקיעות וחום במרכז הגוף, ועד להתקפי חרדה. אנחנו בסיומו של הפרק המורכב הזה על 6 סוגי האקלים ו6 המערכות. כפי שראיתם, המערכת הזו מורכבת מאוד ויש לה תפקידים שחלקם חופפים לתפקידים של האיברים שציינו בפרקים על 5 האלמנטים. אז איך כל המידע הזה משתלב זה בזה? האדם מושפע מכמה גורמים שקובעים את בריאותו ומצבו הכללי. לא רק מהשמיים, אלא גם מהארץ. לא רק מהאלמנטים, אלא גם מהאקלים. לא רק מהאיברים, אלא גם מהערוצים. הרפואה הסינית התפתחה עם הרבה גישות ותפיסות בו זמנית, והחיבור של כל הגישות האלו נעשה בשנים יחסית מתקדמות יותר של הרפואה הסינית. אבל בלי קשר לזה, חשוב לזכור שכל תיאוריה כזו היא בעצם דרך הסתכלות על הגוף וניתוח של מנגנוני הפעולה שלו. החוכמה הגדולה היא להצליח לזהות דרך איזה מערכת להתבונן, להבחן ולטפל כדי להצליח לעזור למטופל. בפרק הבא נעמיק במערכות ונפרק אותן לערוצים נפרדים, ונעמיק בתפקודי הערוצים האלו ובמבנה שלהם. אני מזמין אתכם לקבוצת הפייסבוק של חכם סיני פעם אמר, שם תוכלו לראות הרחבות על הנושאים, ואפילו תרשימים שיעזרו לכם להבין לעומק את הפרק המורכב הזה. מקווה שהיה לכם מעניין. ונסיים במילותיו של צואנג צה, הנה אגיד לכם מילים מטורפות, אנא הקשיבו הקשבה מטורפת. נשתמע בפרק הבא.